צהריים טובים לכם, ברוכים הבאים לערוץ הספורט ולליגה הלאומית בכדורגל. מחזור מספר 25 יוצא היום לדרך עם חמישה משחקים. אנחנו כאן באצטדיון של טוטו אפולה, או הבומבוניירה בכינוי המוכר שלו, אצטדיון שבו היום המערכת היא עירונית טבריה, שמשתמשת במגרש הזה כביתה בעונה הזאת, בתקווה שבעונה הבאה האצטדיון בטבריה עצמו יהיה כבר מוכן. היא גם מקווה שבעונה הבאה האצטדיון בטבריה יחנך בליגת העל, כי טבריה מארחת פה היום את הפועל כפר סבא, אבל טבריה נמצאת במקום השלישי בטבלה עם 44 נקודות, 4 פחות בלבד מהמקום השני שמוביל ישירות לליגת העל. וכפר סבא בדיוק בכיוון השני לצערה הרב, כפר סבא במקום ה-14, שני מקומות בלבד מעל תחתית הליגה, ולכפר סבא יש 21 נקודות בלבד, והיא רוצה להימלט מאימת הירידה. כרגע המקום שבו היא נמצאת הוא מקום שמוביל למבחנים, והיא רוצה לעלות מעליו. היא נמצאת בסך הכל נקודה אחת מעל המקום שמוביל ישירות לליגה א'. רון רובין הוא השופט שצועד עכשיו בגאון אל עיגול האמצע, ו יפתח בהתמודדות הזאת, כאשר כפר סבא בתלבושת הלבנה ירוקה נמצאת במקום טוב יחסית. היא הייתה הרבה מאוד זמן בירקתיים, אבל היא כבר 4 משחקים ברציפות בלתי מנוצחת, ואפולה וטבריה שנמצאת סמוך לפסגה הפסידה את שני משחקי הבית האחרונים שלה כאן, ולכן היא רוצה לחזור לדרכיה ולצמק פערים מקריית שמונה ובני יהודה שנמצאות מעליה. אנחנו מוכנים לשריקה, כאשר טבריה היא זאת שתפתח את המשחק ותתקוף את השער של כפר סבא מימין. טבריה כבר ניצחה עונה את כפר סבא בשרון, בבית שלה, של כפר סבא, באצטדיון לוית 4-0, והיא תסתפק אפילו ב-1-0 קטן היום כדי לחזור לעצמה. עוד מעט אנחנו נתוודע גם אל השחקנים שלה. בינתיים יש פה ניסיון פריצה של טל נעים, אחד הכישרונות הצעירים של כפר סבא. טל נעים עכשיו ניסה להגיע לכדור הזה ולא כל כך הצליח, אבל כפר סבא עושה רושם עם הקפטן שלה אליאור אינברום במרכז, פותחת ליריק שאין נחיתות. הנה אינברום עכשיו מוקף בשניים ומאבד בלי עבירה. אולי התקפה ראשונה של טבריה, והיא בחביבלה דולק אחרי הכדור הזה ולא מצליח להשאיר אותו בתחומי המגרש. חביבלה עם 11 שערים, סגן מלך השערים של הליגה הלאומית בעונה הזאת. טבריה עם מספר ההפסדים הקטן ביותר בליגה הלאומית, 4 בלבד, אבל יש לה 8 תוצאות טקו, שזה קצת עומד באוכריה בקמפיין שלה להיצמד למקומות 1-2. היא כבשה 40 שערים וספגה 24 בלבד. רק עירוני קריית שמונה בפסגה ספגה פחות שערים מאשר עירוני טבריה. כפר סבא הייתה מאוד מתקנית בנתונים הללו. כפר סבא עם 21 שערי זכות בלבד ו-35 שערים שהשוער שלה דור חברון נאלץ להוציא מהרשת שלו, ויש לה תריסר הפסדים לכפר סבא. אבל היא פותחת עם הרבה ביטחון, והאם היא מקבלת את הכדור החופשי? לא, היא לא מקבלת את הכדור החופשי. רואי פדידה משוכנע שהכוון צריך לספק את תשומת הלב
לשופט רובין, אבל אין תשומת לב, אין שריקה, אין כדור חופשי. זה רושם שהשופטים היום כאן תומכים במשחק גברי, מה שנקרא קשוח, מה שנקרא על סף המשחק הפראי, על סף בלבד. שי קונסטנטין מצד ימין, זה גם חרוז וזו גם הגבעה שחולפת על פני חברון, אבל הולכת החוצה. לצערנו הרב, מעט מאוד צופים באצטדיון באפולה. מה שאתם רואים זה מה שיש ביציע ממול. אמנם הם קוראים לעצמם האולטרז של טבריה, האולטרז טייבריאס בויז, עם שלט מאוד מאוד יפה, אבל כפי שאתם יכולים לזהות, כשהמצלמה תגיע גם לאזור הזה של היציע, שמולנו מול תא השידור, אתם תוכלו לראות שמספר הצופים מתקרב למאה, אבל בשום פנים ואופן לא עובר אותו. זה קצת חבל כשקבוצה מעיר של כדורגל כמו טבריה מנסה לפלס את דרכה אל ליגת העל. קונסטנטין עם כדור החוץ. איציק ברוך, המאמן הדי טרי והמצליח של כפר סבא, בלתי מנוצח ארבעה משחקים, בוחר היום להשאיר שחקנים כמו רונן חנציס ובנג'מין קוקו על הספסל, שני חלוצים, ואלי חטיב חוזר מפציעה, אז מתחיל בכל מקרה את המשחק על הספסל של כפר סבא, אבל זה אומר שלפחות המחליפים של כפר סבא יכולים לעשות גם את ההבדל שצריך. בינתיים דניאל אלמליח התמקם על סף הרחבה, אבל לא קיבל את השירות שהוא רוצה, וההתקפה הזאת של טבריה עוברת דרך קונסטנטין למרכז, וזה תהיה קרן ראשונה למארחת אחרי החילוץ הזה של חגי גולדנברג. ריף מסיקה עם כדור הקרן של בעלת הבית. התרוממות של שחקן טבריאני לא הילה, ואינבום מנסה עכשיו לדלוק אחרי הכדור הזה מול בן ואבא, אבל מאוד קשה לשחק כשמולך מתייצב גם בן וגם אבא. בן ואבא, אני לא יכול להימנע מהמשחק מילים האידיוטי הזה, אבל שווה באותה נשימה להזכיר כמה בן ואבא הוא ותיק ובעל ניסיון ובעל יכולת, וגם במקרה הזה הוא הצליח להשיג את הכדור לפני ליאור אינברום. אלי אור אינברום כמובן. מזורק מאבד את הכדור, אבל
הכדור הזה נאסף מן העבר השני. הוא יעקב אבבה וגדעון אקווה. וטבריה מגלה שיש נבדל. לרגע נדמה היה שחביבלה יכול לקבל את הכדור במצב אידיאלי, אבל הדגל הקדים אותו. זהו איציק ברוך, מאמן שעשה פלאים עם מכבי קביליו יפו, עכשיו בא לנסות להציל את הקבוצה מהשרון, את כפר סבא. טל בומשטיין עם כדור שוער לא טוב, אבל אולי ריף יסייע לו. שוב עכשיו ריף מנסה למצוא את מזורק. קונסטנטין מול דניאל גולני עם ברום, שפסו נאבק איתו, בסופו של דבר כדור החוץ יהיה של כפר סבא. בבו ארון גידון להקדיש, גידון להקדיש, גידון סטי להקדיש, להקדיש. גידון בפורים. תראה כמה זמן אאוט. הבבה. חביבה לה מחכה. ועוד אגבה אחת לעבר חביבלה. זה היה קרוב אבל לא מספיק. ולחץ טבריאני מסתמן עם ביתה מ-30 מטרים. אקווה. פעם שלישית ברציפות תגיע אגבה. לא, זה חוזר לגדעון אקווה והולך לקונסטנטין. וזהו זה. ולא אחרת. בן בו. עשר וחצי דקות של מה שאפשר לקרוא גישושים. גולני. כפר סבא הולכת על כדורגל של אחיזה בכדור. היא לא בועטת סתם כדורי שוער רחוק, ו היא צריכה לצאת מההגנה שלה אל הקישור וההתקפה, אבל אפולה מגיבה יפה. בינתיים רז ברוכיאן לפדידה. אינברום מחכה במרכז. שוב פדידה. ברוכיאן פעם נוספת. יותר מדי מהירות וכוח במקדמה הזאת שברוכיאן נתן לעצמו. חוליו סזר מול השער, פעם ראשונה שהוא מגיע אל הכדור ולוקח חצי הזדמנות והופך אותה להזדמנות מלאה, וכמעט כמעט מצליח להכניע את דור חברון. איזה אינסטינקט נהדר של החלוץ הנפלא של טבריה, חוליו סזר. גולני אימברו נעים, ברוכיאן, פריצות שלו מימין נראות משמעותיות, גם העזרה מרועי פדידה. אימברו עכשיו ברחבה.
בומשטיין מוציא את הפולה למה שיכולה להיות התקפה מהירה, כבר לא כל כך מהירה, יותר מסודרת, עם קונסטנטין והבבה. סזר אקווה, שבסו משמאל, לא, שבסו לא משמאל, שבסו כאן מימין, לא מקבל את הכדור הזה, חביבלה מקבל, והקשתה הולכת ולא מגיעה לקונסטנטין, אלא לאימברום. כמה מלאכה שאליאור אימברום עושה, גם בהוצאת הכדור מהתיבה, גם בניסיונות האדריכליות שלו בקישור. גרגורי, גולני, אינברום, כמעט כל מהלך של הכפס הבאים עובר דרך אליאור אינברום. עכשיו גרגורי, בוכיין פנוי לחלוטין, לוקח לו קצת זמן למצוא את האופציה שהוא רוצה, פדידה כרגיל זה האופציה שלו, ופדידה עוקף יפה מאוד את הבבה, מחזיר לברוכיין, וזהו זה, ולא אחרת. בשעה נטולת סכנות ברחבות, עם לחץ של כפר סבא שיחייב עכשיו כדור שוער, כדור חוץ של שוער. קצת צפוף מדי בשביל ברוכיין לצאת מהסבך הזה. קונסטנטין מאמר, ואינברום כמעט גורם לו לשלם ולהצטער. סזר סזר עם חמישה שערים בלבד העונה, הוא היה גם פצוע זמן מה, והשיא שלו הוא כמובן 16 שערים. בינתיים אינברום וכפר סבא, רעיון נהדר, ביצוע לגמרי לא רע, אבל הוא צריך להיות ביצוע טוב בכדי שזה יהפוך ל-1-0 לאורחים. ליאור אינברום באמת מקבל תפקיד של בורג כל כך מרכזי בכפר סבא. שלושה ער אחד העונה לקפטן של האורחת. הפעם הוא היה קצת פזיז, אינברום, מאפשר לקונסטנטין לאסוף את הכדור הזה ולשחות קרן מהנגיעה של גולני.
ברוך מריע על ההגנה שלו, על העבודה שלה. מצטרך שהיא תעבוד גם כמו שצריך בקרן הזאת. מסיקה ו... הולך לידיים של חברון. מעט כדור יפה במרכז, אבל זה קצת צפוף מדי לדאבל פאסים האלה, וגם אפולה מנסה דאבל פאס, ושופט רובין לא רואה שום דבר חריג בנפילה הזאת של חביבאללה. הוא לא שורק בהתחלה לכדור חופשי, עכשיו הוא רק בא לראות את שלומו של והיב חביבאללה, החלוץ של טבריה, אקס של נוף הגליל, שלא מצליח להאמין, אתם רואים, בזה שלא נפסקה לטובתו בעיטה חופשית. ואני חושב שהוא צודק. מי יקבל את כדור החוץ מקונסטנטין? סזר לא מגיע. אינברום, בולני, תראו כמה שחקנים במרכז, כל כך כל כך צפוף, צריך לצאת מתוך המבוך הזה. עכשיו גרגורי עושה את הדבר הנכון והולך לפישלר, ואופק פישלר מחפש את דניאל אלמליח, מוצא את אריאל כהן, עדיין כהן עם הכדור, וטל נעים מגיח מאחור. האם גם הפעם זה יעבור דרך אינברום? בינתיים לא. כהן לברוכיאן, ברוכיאן מימין, פדידה מיד בא לסייע, פדידה מקבל ברחבה, יוצא מהרחבה, רואי פדידה יוצא מהרחבה ויוצא גם מהתוכניות של כפר סבא במקרה הזה. מזורק לחביבאללה, תראו החלוץ והמלך לוקח את הכדור 60 מטר מהשער היריב ומוקף בחמישה אם לא שישה. ציון של שפסו למצוא את חביבאללה. עכשיו מזורק, פרנקו מזורק, טליאס, זה יכול עדיין להגיע וזה מגיע אך לא מכניע. בתסכול היה כאן בביתה של ריף מסיקה, יודע שהוא היה צריך לפחות אולי למצוא מסגרת, אבל הוא גם יודע שאנחנו מתקרבים עכשיו לרבע ראשון של המשחק ועדיין עדיין לא הייתה בעיטה רצינית למסגרת. ריף מסיקה עדיין עם 8 משחקים ללא שער. בוא שי, בוא
לינבום, זה נראה מבטיח. כבר לא, כי קונסטנטין מקדים את אריאל כהן. עכשיו מסיקה, טל נעים. אנחנו עדיין ממתינים לצפות בכישרון הגדול שיש לילד הזה, לטל נעים. סבא through and through, האחיין של שלמה שרף ידידינו, עמיתינו, חברינו, מאמנינו. ארון, ארון! דליאס. לא מקבל בחזרה. עדיין זה אצל אקווה ואצל טבריה. גדעון אקווה מתנצל בפני שי קונסטנטין, וצדק. שי, רגע! ארון! ארון, עמוד בו, בין בו קצת! אינברום חוטף לאקווה. שלושה מול שלושה כרגע. אינברום מוביל ועושה את הדבר הנכון, אני חושב, למרות שהוא בעט ב-30 מטרים. כשיש לפניך השער אתה מתווח, וליאור אינברום פשוט לא מוצא את המסגרת. אבל אפשר לראות כמה כוח יש במשחק של ליאור אינברום. אריאל כהן כמעט חוטף, זה עוזר לטל נעים לחטוף. עכשיו יש לנו את מסיקה מתפתל מכאבים. איף מסיקה, שהיה בזמנו גם בהפועל כפר סבא. משחק נגד אחת מקבוצותיו הקודמות. ומתאושש מהמכה הזאת. איציק ברוך בא בטענות לשופט הרביעי, איציק ברוך, שאם הצלם שלנו ימצא רגע של השראה ויצלם אותו מאחור, אתם תראו שמאחור איציק ברוך זה לא אחר מאשר אייל לחמן. כשהוא מצולם מאחור, מדובר במי שהופרד בלידתו מפרשנינו, חברינו, עמיתינו ולחמנינו. ניסיון ארוך טווח של כפר סבא.
מסיקה, חביבאלה. שיתוף פעולה יפה, אבל הוא טוב עד האמצע בלבד. רגל לא מדויק. הרבה הרבה מאוד שאפתנות, אבל פחות ערנות ודיוק. מסיקה, מזורק, סזר מסתדר לו, אבל הכדור הולך לטליאס. סניר טליאס, לחביבאלה שהולך הפעם אל השמאל, אז רק סזר נשאר, ועכשיו טליה, חביבאלה נבלם בשנייה האחרונה לקרן, ועוד הזדמנות עכשיו לאפולה מנקודת הקרן. פריצה מצוינת של וואיב חביבאלה שלא הניבה מסירה לסזר. הקרן עכשיו תניב משהו, זו התקווה של המקומיים, כשמסיקה עצמו עובר כנף והולך להגביה. יעקב אבבה מצטרף לתוקפים ברחבה. חמישה כחולים ו... האם הייתה נגיעת יד? זה מה שטבריה דורשת. אבל חרף הדרישה הזאת, אנחנו חוזרים אל נקודת הקרן. שופט רובין לא רואה נגיעת יד. ודור חברון בנגיעת יד חשובה מאוד, מוציא את הכדור אל ברוכיין. חצי שעה ו-0-0, עדיין בלי הזדמנויות למסגרת. עכשיו אינברום, גם חוטף, גם מארגן, גם מסמן, והנה פדידה במרכז. רואי פדידה מנסה להפתיע פה את פומשטיין. מגיע לו אשראי על ההחלטה ועל הביתה, חרף העובדה שבומשטיין במקום, אבל זה ביתה, זאת ביתה למסגרת ללא ספק, וכפר סבא ראשונה למצוא את המסגרת. חביבאלה, המשחק הזה מתחיל להתעורר. מזורק, קונסטנטין מימין, מזורק עושה, רוצה לעשות מן העבר השני מה שעשה פדידה. לא הולך לו, בואו נראה אם הייתה ברחבה של כפר סבא נגיעת יד. עוד פעם הכל הפרצופים האלה. רגע ארון, קצת קשה לראות את זה. הראיות אינן נחרצות בשום פנים ואופן, ולכן אפשר ללכת עם ההחלטה של השופט רון רובין בקלי קלות. אין פנדל, אין שערים, יש 14 דקות להפסקה. חביבאלה עובד מאוד מאוד קשה, וואיב חביבאלה, חלוץ הסקורר לא מסתפק בחיפוש עמדות ברחבה, אלא יורד לאסוף כדורים ולהשיג אותם. אולי בגלל זה קצת, זה קצת מעייף אותו וקצת קשה לו לשמור על הכדור במרכז המגרש. מסיקה, פישלר במקור. עכשיו אקווה, צריכו להסתדר עם הפריצה הזאת מימין של אריאל כהן. טל נעים וברוכיין שחיכה בסבלנות, וכפר סבא מעטה את הקצב, מתארגנת. כדור טוב של כהן לנעים, ברוכיין, הרבה מאוד מרחב מחיה יש לרז ברוכיין, והוא מנסה למצוא בהרחבה את כהן, ועדיין איזה יופי של התקפה, אבל השופט רובין ראה שם קודם לכן עבירה,
גם אם הכדור הזה היה מלחך את הרשת, לא היינו מקבלים כאן שער יתרון של האורחים. ביתה הייתה טובה, אבל הייתה עבירה כאן על אבבה. שפסו, קונסטנטין. קד שם השי! אלינו, הלאה, קח כדור שי! תחק, שי, קח! טליאן! מסיקה לחביבלה, אין נבדה לפעם! עדיין הכדור אצל וואהיב. עכשיו מסיקה, אקווה! פס! חביבלה! פס! מוקף בשלושה. אין עבירה. חרף הצעקות של מסיקה וסזר, אין עבירה. כהן מוציא את הכדור, כי יש לנו שחקן של טבריה, והיא בחביבלה, שזקוק לעזרה. המפגש הזה שלו עם אריאל כהן לא היה נעים, למרות שלא הוליד פאול, או לא הוליד שריקה לפאול, צריך לומר. טבריה לכאורה ב-35 הדקות הראשונות אוחזת יותר בכדור, מכתיבה יותר את הקצב, אבל לא ממש מאיימת על השער של כפר סבא. כפר סבא עם הרבה מאוד ביטחון כבר אימה פעם אחת או פעמיים על טל בומשטיין, השוער והקפטן של עירוני טבריה. שש שנים ברציפות שכפר סבא לא מנצחת את טבריה. למעשה, לטבריה יש עכשיו שלושה ניצחונות רצופים על כפר סבא, כולם בכפר סבא. בפעם האחרונה שנפגשו כאן, המשחק הסתיים בתיקו 1-1, אבל המשחק ההוא לפני שש שנים היה בפלייאוף של הישרדות בליגת העל, שם הגיע כפר סבא, ניסיון ההפלה מהליגה הלאומית, לשם הגיעה טבריה, וכפר סבא לא השאירה לטבריאנים סיכוי עם ניצחון 4-0. אבל מאז חודש מאי 2018, כמעט שש שנים מלאות, כפר סבא לא רואה ניצחון נגד הקפיטריה של טבריה. פנקו! עולבן! הזורק על המהר, אבל זה חייב להיות מהר, חייב להיות מהר, הנה בן, חייב להיות מהר. עוד אחד, עוד אחד, בוא, עוד תראה, דרוש אוחז מאוד מאוד יפה בכדור, ריף מסיקה, שאלה כמה זה יעיל שהוא מתמאמה איתו במרכז, ואז שבסו מאבד, ואל מליח שקצת נעלם מקר הדשא נמצא עכשיו משמאל. טל נעים על הרצפה, מבקש עזרה, אין שריקה לעבירה, יש התקפה של חביבלה ושל מזורק שהשופט לא עוצר אותה. הנה חביבלה מימין, מזורק הולך אל המרכז למסיקה. טליאס משמאל, קבל צ'אנס שני, סניר טליאס לראש של סזר, ודור חברון בצדק כועס על המגינים שלו שהשאירו את חוליו סזר חופשי כל כך לנגיחה הלא מוצלחת שלו. הנה טליאס בהגבהה שנייה טובה, אין כיסוי על סזר. אתה עובד את הכדור בפי ולאמצע.
גדעון יורבק. זזה לחביבאלה, קונסטנטין מימין, יש לו אפשרות לעלות למעלה, אבל הוא מעדיף להגביע, וזה מסיים בידיים של השוער האורח חברון. טוב שי, טוב! בבו חביב, זה טוב, שי בלבן, שי בלבן! ארון בו כבר! אקווה חמש דקות וקצת להפסקה 0-0 נמרץ זה מה שאפשר לומר עליו לא יותר מזה כדורגל דל קלוריות זורק עכשיו פדידה יכול להתחיל משהו רואי פדידה מהירות יש לו, טכניקה גם כן עכשיו הוא מקבל תמיכה אבל הוא הולך למרכז לאינברום כמובן אליאור אינברום טיים צבאיה כבר הסתדרה ברחבה ופדידה לא יכול להשתלט על הכדור שקיבל מדניאל אל מליח בסוף לסיפור ההתקפתי הזה של האורחים אקווה אינבום קוטע את מעוף הכדור לעבר קונסטנטין גולני בא לתמוך בו משמאל אינבום חושב אחרת למרכז לאריאל כהן אז בוכיין שוב עם מה שנקרא באנגלית acres of space מצד ימין אבל הכדור אצל גרגורי ועכשיו אצל ברוכיין ופדידה וכהן ברחבה סיבוב יפה מאוד אבל ההגבה לא לכיוונו של אף אחד בטח לא של אינברום הרחוק נאמר שההתקפות של כפר סבא נראות הרבה הרבה יותר ממוקדות מאלו של טבריה אבל בשני המקרים הסיומת איננה קיימת תמיד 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 משהו לא מסתדר במסירה האחרונה או בביתה האחרונה קצה יפה של כהן הוא מקבל גם את השריקה של רובין הכדור החופשי הזה יכול להוות קרש קפיצה יפה לכפר סבא
שי ראשון! שי אתה ראשון! צריך רק לתת את הקרדיט לרז ברוכיאן שחתך את הדשא משמאל למרכז והנפיק את ההתקפה הזאת. אריאל כהן ואינברום נמצאים ליד הכדור החופשי של האורחים, דקה וקצת מסוף מחצית ראשונה שלא היו בה עיכובים, ואולי תהיה בה דקה תוספת אם בכלל. בינתיים יש דקה אחרונה לסוף ה-45, היא מתחילה עם הכדור החופשי של אליאור אינברום וכפר סבא, ועם נגיחה טובה אבל לא מספקת ממש של דניאל אלמליח שמוצא את המסגרת, אבל גם את טל בומשטיין במקום. סך הכל כדור חופשי טוב, יש דיוק, חסר מחץ. עושה רושם שטבריה עומדת לסיים את המחצית הזאת בלי אף כדור שלה למסגרת, במיוחד אחרי ההחמצה הגדולה של חוליו סזר שנגח החוצה מ-4 מטרים. עכשיו נותר רק לראות את השלט, אם יש שלט של השופט הרביעי. דקה אחת, תוספת זמן. אינבו. רק טבעי שהדקה הזאת גם היא תעבור קודם כל אצל אליאור אינברום, האיש של כפר סבא במחצית הראשונה. האם מסיקה יגיע לכדור הזה? לא, ממש לא, אבל אינברום כן יגיע, וגולני בעקבותיו, פדידה, ברוכיאן, אלמליח רץ לרחבה, אולי לצ'אנס אחרון, גם אריאל כהן שם, ברוכיאן מתמהמה, גם פדידה, קצת יותר מדי מסירות כשנותר זמן קצר מלבד, ברוכיאן צריך להיפטר מהכדור הזה ולהגביה אותו. יש זמן לכפר סבא, עכשיו כבר לא יהיה לה, כשהבבה הוא האיש שכנראה יסיים את המחצית הראשונה ב-0-0, שבו הכדורגל היה אינטנסיבי, לא כדורגל יבש ואבש, אבל ההזדמנויות היו מעטות מאוד מאוד, ההגנות הצליחו להפיל על הקישור וההתקפה, ואנחנו עדיין ממתינים לשער הראשון, ונחזור עליכם במחצית השנייה לחפש יחד איתכם את השער הראשון במפגש בין טבריה לכפר סבא. כאן על הנקודות שעובדות על כפות המוזניים, 3 נקודות חשובות מאוד מאוד שיכולות להיות מכריעות עבור שתי היריבות גם יחד, בצמרת ובתחתית. כפר סבא פותחת את החצי השני ותוקפת את השער של טבריה מימין. אין בינתיים שינויים בהרכבים, 22 השחקנים שירדו לחדר ההלבשה חוזרים אלינו לפתיחה, ודניאל גולני אוסף את הכדור הזה ומספק אותו לטל נעים, אבל נעים מאבד את זה, וחביבלה לסזר, או שזו הייתה הכוונה שזה יהיה סזר והוא לא מגיע. טליאס משאיר מסיקה, מסיקה בכל מקום היום, עמל ללא ערף, חזרה לטליאס, טליאס, כן, לא, חברון בשנייה האחרונה מתעשת ומונע את ה-1-0 של הפולה, של טבריה, בדקה הראשונה של המחצית השנייה. הגיב מהר טליאס, במיוחד שסביבו עמדו שחקנים, אבל בומשטיין היה במקום, הוא שתת רגל, הספיק על השוער המצוין שיש ל... זה לא בומשטיין, זה דור חברון כמובן, השוער המצוין
שיש לכפר סבא, כמו שצריך לומר. שניר טליאס עד היום עם שער אחד בליגה במדי טבריה. חופשי של כפר סבא. תן עליאס, תן! פדידה. סזר אוסף כדור בעורף. מקבל פה את העזרה של השופט רובין. שפסו, קונסטנטין, אירון שפסו, גרגורי באמצע, עכשיו ברוכיאן, גם במחצית הזאת עושה רושם שהוא מקבל דרך פנויה מצד ימין עם פדידה. ברוכיאן הפעם לא ישאיר את הכדור אצל פדידה. חביבאלה עובר את אבדול גרגוי. עכשיו יהיה לנו כרטיס צהוב ראשון במשחק הזה? כן. כרטיס צהוב לאבדול גרגוי. הקשר האחורי הוא הבלם המצוין שנמצא בישראל כבר שנים רבות. שעשה עבודה יפה מאוד עם פועל כפר שלם, אבל לא הצליח להשאיר אותה בליגה הלאומית. עכשיו הוא בכפר סבא עובד על אותה משימה. להשאיר את הירוקים לבנים בליגה הלאומית. בן ואבא. אבבה. מסיקה. חוזר אל הבלם שלו. יעקב אבבה. ואל הבלם הנוסף גדעון אקווה. ואבא הולך אל השוער שלו בומשטיין. סימן שהלחץ של כפר סבא הוא אפקטיבי. אקווה. טליאס. מסיקה. אקווה שוב. מזורק. מחפש את סזר. ויופי של נגיחה של החלוץ הסקורר. לא מדויק. אבל הניטור נהדר, ומזורק וסזר, שני הזרים, כמעט חוברים לשער יפהפה. אבל אנחנו במשחק הזה בינתיים כל הזמן בכמעט, או כמו שצריך להגיד בעברית, בכמעט. אבל אין דבר כזה כמעט, כן, אין כמעט, אז מה? אין ברום, עוד לא ראינו אותו בשבע הדקות הראשונות של החצי השני, אבל פדידה ברחבה, והוא חוטף את הכדור הזה ומעביר אותו כדי לשחות מבומשטיין. הצלה יפה. זה היה רגע טוב של כפר סבא, עם קצת חלומות בהקיץ של ההגנה של טבריה, במיוחד של טליאס. שאיבד שם את הריכוז שלו, ועכשיו רואי פדידה ינסה לספק את התחמושת הספורטיבית בכדור הקרן הזה של האורחים. פדידה. אינברום יגיע, הולך לגולני. כל כפר סבא בחצי המגרש של טבריה.
חביבלה, האם טבריה תנצל את זה? יכול להיות, אם מסיקה לא, זה יותר מדי גם בשבילו והוא צודק, אבל הוא עדיין מריע על הניסיון מסירה. זה חשוב מאוד מבחינת התפקיד הקבוצתי. אל מליח, חזרה לדניאל אל מליח, מזורק בדרכו. עכשיו מזורק לא מגיע, אז גרגורי כן. בוחיין מחפש את פדידה, מסיקה בכל מקום. אני משער שאם יבדקו את הקילומטראז' של השחקנים על קר הדשא, נקבל את ריף מסיקה מטבריה ואת האיש הזה ליאור אינברום מכפר סבא עם כמות הקילומטרים המסיבית ביותר. בטיים אל מליח, אינברום, מסירה לא טובה, זה קורה לו מעט מאוד שהמסירות שלו לא מדויקות. עכשיו מסיקה ואינברום, השניים שדיברנו עליהם, ומסיקה לא מוצא את היד של קונסטנטין. אבל הנה שי קונסטנטין למזורק, הוא בוחן את האופציות שלו, מצליח להשאיר את הכדור בתחומי המגרש ולצאת למאות שהוא לא יגיע אליו, בגלל שנמצא שם הרבה לפניו חגי גולדנברג. גולדנברג וגולדנברג וגולדנברג וגולדנברג, הם כולם עושים חיים משוגעים. טליאס, הוא לא האמין איך השחקן עם אותו מספר על חולצתו כמו שלו, 17, עומר רואי פדידה, איך הוא לוקח לו את הכדור הזה. כפר סבא מאוד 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 ערנית וחדה בהקרבות של אחד על אחד. הנה פדידה לבד בדרך לשער, עכשיו הוא כבר עם אלמליח ואריאל כהן שעושה את הדבר הנכון. כפר סבא מוצאת את המסגרת ממרחק בדרך כלל, לא בכדורים הכי מאיימים, אבל היא נותנת עבודה לטל בומשטיין, מה שאי אפשר לומר על טבריה שמולה ניצב דור חברון. הכדור הזה מגיע לנעים, תכונה על הספסל של כפר סבא. קודם כל איציק ברוך הספיק לעודד את פדידה עם תפיחה על השכם. טיים אריאל כהן חוטף ונותן לפדידה את הכדור. פדידה אולי היה צריך לבעוט, עכשיו הביתה הבאה של טל נעים,
וסוחטת את הרגע הכי מעניין במשחק הזה עם הצלה גדולה של בומשטיין. קפטן בומשטיין משאיר את טבריה עם רשת נקייה, טל נעים הכי קרוב. חגי גולדנברג, מספר 14, הפועל כפר סבא, כרטיס צהוב. חינוך כפול בעירוני דרורות בלה יוצא מספר 18 ריף מסיקה מחליף אותו מספר 71 אחמד אבד. החינוך השני יוצא מספר 72 שי קונסטנטין מחליף אותו מספר 8 איתן בנו.
הפועל כפר סבא יוצא מספר 17, רוני פגידה מחליף אותו, מספר 19, הרובו הספה. החילוף השני יוצא מספר 70, אור איבור, מחליף אותו מספר 10, אלי חתיב. חילוב עירוני דורות וריאה יוצא מספר 17, סליל טליאס! מחליף אותו מספר 51, אלי בליטי!
רק, קח את הזמן, קח את הזמן, כמה זמן הטיפול גור. קרן הבאה, אתה למעלה, אז איפה? קרן הבאה, אתה למעלה, למעלה. אורן, נראה, זה אחד הגודל, רגל שמאל, רגל שמאל! אבו אלי, יאללה עוד! שוב יוסטה! גדעון! גדעון! שוב ברוכיאן. זה עכשיו! זה! איפה נוקח? פישלר! גדעון פוש! פוש! גרגוי! טל נעים! בהיעדרו של אינברום. נחכה אולי איציק ברוך ל... לטכניקה ולפעולה הטובה של אספה שהחזיק בכדור עכשיו אבל לא הצליח להישאר איתו. והנה בינתיים חביבלה, הנה אספה, אספה
השופט רובין נדרש לרחבה לטיפול בפצוע כפר סבאי. רק בואו נעדכן אתכם שזה הוטל נעים שדיברתי עליו קודם לכן, שכבר קודם קצת צלה, אם הוא בדרך החוצה. בואו נעדכן אתכם רק שאת הצלה הגדולה מהקו של כפר סבא אחרי הנגיחה של חוליו סזר, להצלה הזאת נקראת על שמו של חגי גולדנברג. גולדנברג בתרגום זה ההר המוזהב, הוא אכן היה הר של זהב על קו השער. בלילתי הבבה, קצת משחק באש היה שם של כפר סבא, אבל היא יוצאת מזה איכשהו. שאלה אם היא גם נכנסת להתקפה, כן, החטיפה הזאת של חטיב, הוא מקבל בחזרה מגולני, עכשיו ברחבה, איזו הצלה של בומשטיין. לאט לאט אריאל כהן נבלם על ידי בומשטיין, ולאט לאט טל בומשטיין הופך לאיש המשחק, לבטח האיש של טבריה. מזורק ולבלום, אין נבדל, חביבאלה עדיין בתחומי המגרש, למרכז, זה היה מיועד לאחמד עבד, זה יכול להגיע עכשיו לסזר ולבלבלום, זה יוצא מהם והולך אל חטיב. איזה רגע של בומשטיין פעם נוספת. הנה אריאל כהן, יש לו משחק מצוין לקשר הכפר סבאי הזה. עכשיו חטיב שמתחיל להשיט את חיטתו, להטיל את חיטתו במרכז השדה ובהתקפה. אחמד עבד, חביבאלה, ולבלום. התנועה של טבריה נראית יותר טוב עם בלילתי משמאל, הוא רענן, הוא בועט למרכז, ו... זאת תהיה קרן? כן, זאת תהיה קרן. יש דברים שדור חברון לא יכול לעשות. בואו נראה עכשיו שוב את ההתקפה הנהדרת הזאת של האורחים עם ההצלה הנפלאה של טל בומשטיין מכהן. שני השוערים החיים כאן היום לכך שהרשתות נקיות, ואני רואה שאיציק ברוך וכפר סבא מתכננים את שלושת החילופים האחרונים שהם יכולים. אבל רק רגע, קודם יש כדור קרן של טבריה, 14 דקות לסיום, 0-0, המשחק מתחמם מהכיוון הנכון, לא מהכיוון, מתחמם מהכיוון של האירועים, והנה הקרן של המקומיים, ודור חברון במקום. האם תהיה לנו דרמה גדולה בדקות הנותרות? הנה מי שעומד להיכנס אצל כפר סבא הם אליאם מלכה, אלון דמול ואלון בוזוגי, שני אלונים, בוזוגי ודמול, וגם אליאם מלכה. מי שיוצא הוא קודם כל דניאל אלמליח שעושה את דרכו, עכשיו זהו גם גרגוי, אבדול גרגוי מחוף השינה ושיפנה, ואני משער גם טל נעים. ליאם מלכה האחרון שממתין לתורו להיכנס, מה שאומר שטל נעים נשאר על קר הדשא.
לא, טל דעים יצא, הוא היה הראשון שיצא, גרגוי היה האחרון שיצא, חמישה חילופים מבצע כבר איציק ברוך, תריסר דקות אחרונות עם מזורק, ועם כדור לאחמד אבד, חברון כבר אמרנו? שוב, השוער של כפר סבא נפצע גם בהצלה שלו. אבל מפגן שוערות נהדר משני הצדדים, משני קצוות המגרש. סזר, גולדנברג בולם אותו ונפצע. משחק יצטרך להיעצר כי גולדנברג באמת באמת ספג מכה רצינית. רובין עוד לא רואה, אבל עכשיו הוא יראה והוא יתפנה לכך. כן, וכפר סבא מזיקה את הספסל, הפיזיותרפיסט שלה. לטפל בחגי גולדנברג המצוין. שאחראי על הצלת המשחק שאיננה של שוער. וסופג כאן את המכה הזאת במפגש עם חוליו סזר. אין כאן שום עוינות במפגש הזה, אבל זה כאב. ואין ספק שגולדנברג זקוק לטיפול ולהתאוששות. אם האצטדיון באפולה יישאר מיותם משערים גם בעוד 9 דקות ותוספת זמן במפגש הזה בטבריה לכפר סבא. שלושה מגרשים מתוך החמישה היום במחזור מספר 25 של הליגה הלאומית עקרים לחלוטין, ואנחנו עדיין יכולים לטפח את התקווה שפה נמצא השער או יותר. יש לכך ראיות. חברון ברוכיאן עם פאול על מזורק, לא צריך לבוא בטענות שהשופט רובין סוף כל סוף עושה את מה שהוא צריך ולא נותן לאגרסיביות הזאת מקום. צ'אפסו חביבלה סזר, הוא נופל, הוא חושב שאולי מגיעה לו כאן שריקה לפנדל. אין לנו ור, לא נוכל, השופט לא יוכל להיעזר, והשופט רובין בא ועוזר, הוא עוזר לסזר להתרומם. גם כאן, עכשיו אולי נראה בהילוך החוזר הזה מקרוב יותר, שום דבר.
שבע דקות לסיום ה-90, ואנחנו במאני טיים. המאני טיים שיכול להפוך נקודה אחת לשלוש. הבדל כל כך עצום עבור שתי היריבות כאן היום, עם המטרות השונות שלהם כל כך. חטיב מאבד לאקווה. עכשיו סזר, הבלתי נדלה, הבלתי נילאה, הבבה, בלילתי. לא, זהו מזורק. בדור החוץ יהיה של האורחים. אוקיי, על איתן. איתן, לא נמרים מהקדימה, בסבלנות. וכמה הוא מתקדם. ברוכיין. בוזורקי לא מצליח להשאיר את הכדור. אז כפר סבא מנסה בתוך הצפיפות הזאת בכל זאת תישאר. כרטיס צהוב יוצא לאריאל כהן. אקווה. מזורק. פחות של כפר סבא, שלושה חלוצים, או שלושה מחליפים. לא חלוצים. עכשיו דמול. חטיב. שברה של הבבה. וגם הוא יקבל כרטיס צהוב. יעקב הבבה. כן, המשחק מתלהט, כי אנחנו באמת דקה 86, כל כך הרבה על כפות המאזניים. ולבלום. הבבה. בן והבא. תחנה אחרונה. מזורק. בלילתי משמאל. מקבל. מרים את הראש, מרים את הכדור, מנסה להרים את הכדור. זה רק כדור חוץ לזכות בעלת הבית. מזורק ברחבה, הוא מקבל ושולח למרכז. סזר! עדיין חביבלה, שפסו, ומי ינגח לשער או מי יבעט? אין, אבל הבבה ממשיך להשאיר את הכדור אצל טבריה. עם ואבא, כל טבריה בחצי המגרש של כפר סבא, פרט לשוער שלה. בומשטיין שגם הוא עושה רושם שהוא רוצה לעלות. הוא יוצא אל מחוץ לרחבה, משקיף מרחוק על המתקפה הזאת עם שפסו. כן, לכפר סבא יש יותר זמן מאשר לטבריה. אין ספק שהכפר סבאים, למרות שהיו קרובים לשער, אולי אפילו יותר מאשר המערכת שלהם, הם יהיו הרבה יותר מרוצים מנקודה מאשר טבריה תהיה. אבל בינתיים יש אפשרות לשלוש עם סזר.
במרכז לבלבלום. שפסו. חביבלה וסזר ממתינים. הנה אקווה מגיע, ומזורק מגיע, וצפוף שמה. אי אפשר להגביע, אי אפשר לבעוט. הבבה מנסה להקשית, בלילתי. פחות משתי דקות לסיום התשעים. שוב בלילתי, מזורק. עבד. חביבלה מחכה ברחבה לשירות של ולבלום, לא מקבל. כפר סבא נלחמת עכשיו על הנקודה, ויש לה כדור חוץ בזמן לנשום. נכנסנו לדקה ה-90. אנחנו נקבל פה גם איזה 4-5 דקות תוספת אחרי כל החילופים שהיו וגם העצירות לצורך טיפולים. בינתיים חטיב בכדור שיכול להיות מאוד משמעותי מול הבבה. עדיין אלי חטיב, הוא נדחף ולא מקבל את השריקה. רובין נותן באמת באמת צ'אנס פה לכדורגל טיפה יותר אגרסיבי. בינתיים חביבלה עייף. אנחנו מחכים עכשיו בשניות הבאות לשלט של תוספת הזמן. סזר ועבד ברחבה, בלילתי משמאל, מקשית, וסזר! וזה הולך החוצה, איך זה ייתכן? תוספת זמן המשחק, 7 דקות. שבע דקות תוספת זמן יש, אבל מה שקרה בשנייה האחרונה של התשעים היה כל כך כל כך קרוב לדרמת ענק. כדור שבלילתי מקביע ננגח פעמיים, בפעם השנייה על ידי חוליו סזר הבלתי נגמר, ואלון דמול כל כך שמח לראות שהכדור הזה מתגלגל החוצה. 7 דקות תוספת זמן. אחת מהן כבר ברחה מאיתנו, 6 נשארו. הדקות האלה שייכות לטבריה. אין עבירה וכפר סבא יוצאת מהלחץ. האם היא יוצאת גם להתקפה עם בוזורגי? יש לו כוח, הוא גם רענן. לא מקבל שריקה. מלכה. ליאם מלכה לעבר חטיב. כל המחליפים רעננים. כל המחליפים פחות. בוזורגי מחכה. חטיב מנסה לבעוט והכדור נעדף. ולוולבלום אין אפילו את הכוח לרוץ לנסות להגיע אליו משום מה. עכשיו ולבלום עם הכדור. אלי פרנקו!
הנה עוד הזדמנות אחת, וזה ברשת! דקה 93! חוליו סזר! האם זה חוליו סזר שעושה את ההבדל? זה ממש לא חוליו סזר! זה ממש ממש לא חוליו סזר! זה ממש ממש! יאללה טבריה! אנחנו נמצאים בדוח פסוף את הזמן יורני דורון טבריה עולה ליתרון של 1-0 כובש השער! אני אגיד את השם, אתם תגידו את המשפחה חזק מספר 9 חוליו! זה כן חוליו סזר! זה כן חוליו סזר! מה אני בכלל היססתי? הוא היה מוקף בכל כך הרבה שחקנים שבלבלו גם את השדרן ביציע. זה סזר עם השישי שלו העונה, ואחרי כל כך הרבה ניסיונות דור חברון נכנע לכדור הזה. גם זה אתם רואים היה במאמץ רב, אבל סזר היה שם ואיכשהו אפשר לומר פעט לוחסן דחק את הכדור הזה לרשת של כפר סבא, ופשוט פשוט מטלטל לחלוטין את הכפר סבאים שלא מאמינים שהם הולכים לצאת מהאצטדיון באפולה ללא נקודות, בידיים ריקות. ובינתיים לירן חודדה הולך לחגוג את השער הזה עם חילוף כפול, בריק ואגה עומדים להיכנס, לא בטוח שיהיה לזה זמן, לא בטוח שאכפת לו כל כך, כאשר עכשיו כפר סבא עם הגב חזק חזק אל הקיר, והדרמה הגדולה כאן נכתבה כבר. אז הנה, בכל זאת, החילוף הזה, כאשר יניב בריק ייכנס עכשיו, וגם נמיר אגה. והיב חביבאלה שלא הבקיע היום יוצא ומפנה מקום לאגה. פרנק מזורי יוצא ומפנה מקום ליניב בריק, והשעון מתקתק. השעון מתקתק, אבל השופט אמור להוסיף גם את כל הזמן הזה שמבוזבז לכאורה בכוונה תחילה. עוד שתי דקות, אבל השופט צריך להוסיף קצת יותר, שתי דקות על השעון. סזר נאבק כל המשחק, הוא נאבק בכל מקום, השחקן הנפלא הזה שבאמת באמת עושה דברים נהדרים בליגה הלאומית, וכרגע הוא מקרב את עירוני טבריה עד נקודה אחת מהמקום השני של בני יהודה, שעוד לא שיחקה במחזור הזה, תשחק ביום שני. כפר סבא קשה מאוד עכשיו, זה גם מכה מורלית, היא בטח מרגישה גם שהקבוצה שמולה הצליחה בסופו של דבר, איך האוהדים אומרים במרכאות כפולות ומכופלות, לגנוב ניצחון. בוזורקי עכשיו ברחבה, זה יכול להיות? כן! מה לא יכולה? אריאל כהן עם 1-1! איזה דרמה יש לנו פה! 90 דקות עברו בלי שאף אחד יכול היה למצוא איך מכניעים את השוערים, ועכשיו תוך 3 דקות ב-7 דקות תוספת זמן זה 1-0 עם חוליו סזר ושער שוויון של אריאל כהן המצוין. 1-1, כפר סבא לא תלך כנראה הביתה בידיים ריקות, והחילופים לא עוזרים לאלירן חודדה, וכפר סבא מצליחה חרף המכה המנטלית שהיא סופגת בתוספת הזמן לחזור למשחק הזה. אה! כדורגל, פוטבול, בלאדי אל, איזה יופי.
עכשיו הזמן חלף מזמן, 7 דקות, אז הכל תלוי בשופט רון רובין ובשעון שלו, כמה שהוא יאפשר לשחק. מי יודע? מי יודע? הוא יכול עוד לאפשר מספיק זמן כדי שיהיה לנו ניצחון 2-1 כאן למישהו. כבר אי אפשר לאמר על שום דבר. וכמה טוב שהמשחק הזה מוליד דרמה גדולה. והשופט מבטיח שהדרמה הגדולה הזאת לא תקבל שום גיבוי מדרמה אחרת, כי הוא שורק לסיום ולשוויון המוצדק, צריך לומר, בין עירוני טבריה לכפר סבא. אני חושב שאלירן חודדה וטבריה התייחסו לנקודה הזאת כאובדן 2,